באת רק לראות, רגע, איזה רגל, אללה. כאילו עשתה שערה. איזה יופי, גם הריח, מתקרב קצת. יכולה ברשותך קצת להסתובב טיפה, ככה שאני רוצה את הגב. מה קרה, אהרון? אני בא עם הכיסא, קיבלתי את השפיץ ברגל, שנייה. חשוך לחלוטין שם, ענתת מצרים. הגיע לה בגב, עושה לה קצת דגדוג בגב. וואי, איזה טוב, כן, אנחנו שומעים תזוזות של הכיסא. וואי. היא מתאמנת בסטודיו C, איזה טוסיק, אהרון, רגע. בוא תשמור טיפה על הגינות, דיגנטי קצת, בסדר? בסדר, רק בודק, אתה יודע, שאני לא בסדר, לא לגעת ישבנים וכאלה. וואי, פנים, בוא נראה קצת. איזה יופי, מה זה? מה קרה, אהרון? מה זה תגיד לי? מה קרה? בוא'נה, מה זה השיער הזה? על מה? מה זה